תמיד, אומר, אם אתה אומר לי שזה ספר וזה יד, זה שניים נפרדים. אתה אומר לי, באלוהים האמיתי, בראשון, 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 יש ספר ויש יד, דהיינו נפרדות, אבל בו זמנית אין הבדל בין הספר ליד, שום הבדל. אז אם אין שום הבדל, למה אתה אומר שיש נפרד? כי אתה מפריד בין אחדות לנפרדות, אתה אומר, תקשיב, תקשיב, תקשיב. אני מוכן לקבל את זה שיש ספר ושיש יד. מוכן? אני גם מוכן לקבל את זה שתגיד לי שאין ספר ואין יד. שאין הבדל לגמרי. אחדות מוחלטת. אבל להגיד שזה גם ספר, וגם יד נפרדות, וגם בו זמנית, כלום, בו זמנית, שניהם. זה אני לא מסוגל להבין, כי זה דבר במוחו. וזה האמת. זה, זו גם את ההבנה, שיש את כל מה שאתה רוצה קיים, אבל ללא הבדל. אז אם זה ללא הבדל, אז למה אתה אומר שזה נפרד? ואף על פי אחרי, זה גם נפרד, וזה גם... הבנו? ואז, את על ידי תקרא לך, ואז על ידי התבוננות הזאת, ואז על ידי ההתבוננות הזאת, כאשר היא מגולת הבת של אלוהים עצמו, שמסתכל פנימה אל תוכו, אז אדם חווה את האחדות האמיתית, שהכל אחד ממש. ואז הוא הופך להיות אלוהים האמיתי באמת, שהוא האחדות האמיתית, שאין בשום הפרדה כלל, ואפילו תודה לעצמי. וכמובן, שיש פה עוד פרקים בספר, שמסבירים טוב יותר את הקפיצה, מה שיש לפני רצונו של אלוהים, לפני התודעה של אלוהים. ומי אמר שבאחדות יש גם נפרדות, אולי יש רק אחדות? אולי זה רק אחד, ואין שם גם ספר וגם יד, אולי יש שם רק כלום. למה אני אומר שיש שם גם זה וגם זה, אולי יש שם רק כלום. גם זה יש פרקים בספר, נכון? נכון? אבל אני אגיד לך גם איפה זה נמצא, פשוט בהמשך, כי אנחנו נמשיך את זה. בסדר, אוקיי, עכשיו מי מסיים את זה, ואחר כך, קריאה קצת, ואחר כך. ואחר כך מצד הנפרדות. בסוגריים, מצד הנפרדות. למה זה בסוגריים? כי אחרי שהבנת שזה אחד, אחרי שהבנת שזה אחד בעיקרון, אתה אמור לסיים את הדיבור. אם הבנת שזה אחד מוחלט, שאין הבדל בין יש ספר, יש יד לבין אין, אם הבנת שזה אחד מוחלט שיש ואין, ובו זמנית זה אחד, אז בעיקרון נגמר. אז אין יותר מה נמשיך קדימה אתה ואחר כך. אז כתוב, ואחר כך מצד הנפרדות. כאילו, ואחר כך מפרספקטיבה של נפרדות. כי בפרספקטיבה של אחדות אין אחר כך. נגמר אחר כך, נגמר הפיצולים. נגמר הפיצולים, אין יותר אחר כך. בפרספקטיבה שלנו בנפרדות אנחנו רואים ואחר כך. ואחר כך מצד הנפרדות... האדם חוזר על השכל שלו, ואז הוא זוכר שמצד האמת הכל אחד ממש, ושאין שום נפרדות כלל וכלל לא. אתה הבנת שבעצם באחדות הסופית אתה אמור... בקצה האחרון של האחדות זה דבר והיפוכו. נפרד ואחד בו זמנית. זה דבר והיפוכו. שני הפכים. לא תגיד לי שספר ביד. שני הפכים בו זמנית. וזאת האמת. המוחלטת. לא האמת הזה, אבל המוחלטת. אוקיי, כן. כי המהות והצורה הם אחד ממש באחדות מוחלטת. זה נקרא, מה זאת אומרת? ואז האדם זוכר... ואז בסוף אחר כך, מה קורה אחר כך? ואחר כך, אחרי שהבנת שאין הבדל בין נפרדות לאחדות, עכשיו יש גם נפרדות. אבל בנפרדות, אתה כבר יודע שיש אחדות. זאת אומרת, אתה בתוך נפרדות, אתה עדיין קיים, גם תמיד היית קיים, לאורך כל הדרך היית קיים. אבל עכשיו אתה קיים, אבל בו זמנית, כשאתה אומר אתה קיים, אתה גם יודע שזה אחד, שאין הבדל בין הקיים ללא קיים. בו זמנית. כי באמת אתה גם קיים, מצד האמת, אני קיים ואני לא השולחן. אבל מצד אותו האמת בדיוק, אני והשולחן נמצאים באותו מקום, באותו זמן, באותו גודל, באותו צורה, באותו דבר. למה? כי המהות והצורה הם אחד ממש. כי מהות פירושו הכל אחד. צורה פירושו נפרדות. וכשאנחנו אומרים שהמהות והצורה הם אחד, הכוונה היא שאין הבדל בין המהות לצורה. זאת אומרת, נכון, זה נפרד, אבל זה בו זמנית אחד. הנה צדם. חרוז. שזה לרעה, אולי, סתם. אוקיי, כי המהות והצורה, הבנתם, המהות פירושו האחד, והצורה פירוש, תגלו. המהות של שניהם זה בלי הצורה שלהם. זה הצורה, צורה, נפרדת מצורה. במהות של שניהם אין צורה שלהם. יש את המהות, את ההוויה, אין את הצורה שלהם. עכשיו אני אומר לך, אין הבדל בין ההוויה שלהם ובין הצורה שלהם. זאת אומרת, יש את הצורה, אבל יש גם, כאילו בו זמנית, תראה צורה ותראה הוויה, בו זמנית. זה קסם. קסם.
כן, ובגלל שאת לא מבינה אותו עד הסוף, לכן את יכולה ליהנות ממנו. יש גם יתרון בצמצום, כי בזכות זה אתה יכול להתפעל מהקסם. מי אמר שזה טוב, אולי עדיף שלא יהיה קסם, ושאני לא אתכנן אותו ממנו. זה יש צדדים. ואז הוא זוכר, כן. מצד האמת, הכל אחד ממש, ושאין שום נפרדות כלל כלל לא. כי המהות והצורה הם אחד ממש, באחדות מוחלטת. שמתם לב, שימו לב, המהות והצורה הם אחד. זה נגד השכל, וזה ככה. ואין שום דיבור, ושום מחשבה, ושום מעשה, ושום שינוי כלל. ומעילה לא שייך שום בחירה כלל, וגם לא שייך להיעדר בחירה. כי בשורש הכל אחד ממש. כאילו, אם אתה באמת מצליח להבין בשכל שלך שאין הבדל בין יש ספר ויש יד כהבדל לבין אין ספר, לבין אין הבדל ביניהם, מה שייך עכשיו לשאול אם יש לך בחירה? בחירה על מה? מה הרעון של בחירה? בחירה זה בעצם, תקשיב, קודם הייתי פה, דוגמה, אני אתן לך דוגמה, נגיד עכשיו, תראו, הספר פתוח פה, עכשיו הוא פתוח פה. אתה אומר, האם יש לי בחירה מדפדף? אבל מה זה מובן? יש תוך הווה שיש הבדל בין הצורה הזאת לצורה הזאת. אבל תראה, יש את הצורה הזאת. יש את הצורה הזאת. יש את הצורה הזאת. תגיד לי, יש לי בחירה את הצורה הזאת או את זאת? אבל אם אתה אומר, רגע, אבל אין הבדל בין הצורה הזאת לצורה הזאת. אז אין שינוי. אז מה שאתה ראשון אם יש בחירה? מה זה בחירה? בחירה זה רק על הרובריקה של שינוי. אבל אם אתה נעול על זה שהכל אחד, אז איך שייך בחירה? מה זה בחירה בכלל? עכשיו, זה אומר שיש בחירה? לא, זה אומר שאין בחירה? גם לא. זה אומר שאין שאלה. נכון, שזה הרבה יותר טוב. אתה לא צריך כל הזמן לזכור בראש מה התשובה לשאלה. אין לך שאלה. כן. וממילא, לא שייך. שום בחירה. לא, תקריא עוד אחד, עוד שורה מעל זה. ואין שום. ואין שום דיבור, ושום מחשבה, ושום מעשה, ושום שינוי כלל. ממילא לא שייך שום בחירה כלל, גם לא שייך היעדר בחירה, כי בשורש הכל אחד ממש. אוקיי, ואף על פי כן. מצד הנפרדות, האדם קיים. ואם הוא קיים... גם מצד האחדות הוא קיים. אבל מצד האחדות אין הבדל בין כמה לא קיים. גם מצד האחדות אתה קיים, רק שאין הבדל בין כמה לא קיים. אבל מצד הנפרדות אתה רק קיים. אוקיי, האדם קיים, כן נפרד מלא קיים, ואם הוא קיים... אם הוא נמצא, אין הבדל, אז למה? מצד אחד, אין הבדל בין כאן ללא קיים, מצד שני יש הבדל. גם בתוך האחדות, אתה יכול להגיד שיש מקום להבדל. ואם הוא קיים... אז קודם כל, הוא אלוהים, השקרי, בסוגריים השקרי השטן. דהיינו. דהיינו זה שחושב את המציאות כולה, ואחרי לכל מה שהיה, עובד ויהיה. והוא האדם עצמו, כאלוהים עצמו, מצמצם את עצמו לתוך תודעה נפרדת, שהיא חווה זמן ומקום בצורה אחרת. ממה שאלוהים עצמו חווה זמן ומקום, כי גם אצלו יש זמן ומקום, בסוגריים, כי יש אני ולא אני, והרצון והישות והתודעה, כל אחד מהם נמצא במקום אחד וכו'. אחר. אחר, והתודעה. אחר וכו'. סגירת סוגריים. בתודעה של האני האחרון, שהיא האדם עצמו, היא חובה שיש לה בחירה חופשית, חלקית וכולי כנל. מה זה אומר? זאת אומרת, בסיכומו של דבר זה עובד ככה. מצד האמת, אין הבדל בין הצורה למהות. אין הבדל בין יש לאין, אין הבדל משום דבר לשום דבר, ולכן לא צריך לשאול יש לנו בחירה. אין מה לשאול. ואף על פי כן, יש פרספקטיבה נוספת שבתוך זה, במסגרת זה שאין הבדל, במסגרת זה עכשיו תבין ש... אתה אלוהים שבסוגריים השקרי השטן, כי אתה כבר קיים, אז אתה כבר צמצום, שאתה רוצה שהכל יהיה זה וזה, ואתה רוצה בסוף שתהיה תודעה מסוימת, ספציפית, שתחווה שיש לה בחירה חלקית. וככה הגענו עד הלום. הבנו? שאלות? זה לא פעם חידות קטן? אתה רוצה לדעת איך הגעת לפה? מאוד פשוט. למה אתה פה? מאוד פשוט. תשובה. מצד האמת אין שאלה למה אתה פה. כן, הבדל מפה ללא פה. אוקיי. אבל, במסגרת זה שיש תשובה, אז אתה פה כי אתה כאלוהים, רוצה שיהיה חדר, ורוצה שבתוכו יהיה מישהו, שחושב שהוא קיים ושהוא שונה מהחדר, ושהוא יחשוב שהוא בוחר או לא בוחר להיות פה. קיצור, הכל הוונטה.
אולי. ובנימה אופטימית זו, נמשיך הרבה, וספר לקרוא.